אהלן חברים, אלוף המזרונים מביא לכם חיסול מלאי. סלון מתכווננים, ראשי מתכווננים, במקום ב-6,000 שקלים, ב-3,000 שקלים בלבד. רק ב-3,000 שקל, חיסול מלאי. אלוף המזרונים, יאללה ביי. נראה לכם ב-3,000? 1,500 שקל! סלון פילוטי, ראשי מתכווננים, 1,500 שקל! בשחור ובשמנת. שימו לב, ביום שהוא החליט שהוא שורף את המחירים, שהוא שורף את הסלונים, סלון ראשי מתכווננים, 1,500 שקלים. שימו לב, שימו לב. שימו לב, חיסול מלאי ענק, אלוף המזרונים, מבהירים את המדינה, מבהירים את השוק, מעלים הכל באש, עד ה-31 לדצמבר, בואו לאלוף המזרונים, יאללה ביי, יהיה אש.